קוראים לה נועה, היא מהממת, סוג של שוברת לבבות. עיניים תכלת, כה מיוחדת, חיוך כובש שבא לבגוד. שיער ארוך ובלונדיני אסוף משתי צמות. אלוהים, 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 רק איתה רוצה לחיות. והיא יפה כמו שמש ושורפת לי את הלב והנשמה. כל כך רוצה לגשת, היא מתרחקת, לשאול אם יש לה אהבה. רק רוצה לדעת אם היא יודעת שאני במאוהב. ההיגיון נלחם ברגש שעזב. קורא לה נועה, היא מתעלמת, ליבי נשבר לחתיכות. אני יודע